אני ליאור ברור, מצור יגאל, בן 25, גר בתל אביב עם חברה כבר שנה ומשהו, ונסעתי עם שתי חברות טובות מתל אביב למסיבה. אז יום שישי באמת קבענו לנסוע למסיבה, שאני ועוד חברה אחת יוצאים בתל אביב, עושים חברה אחרת מהחתונה ונוסעים למסיבה. אני אכלתי בבית, חברה שנייה גם אכלה בבית והשנייה הייתה בחתונה. אני אכלתי בבית, אספתי את רותם מתל אביב, הייתה לנו נסיעה של שעה בערך, עד שהגענו למאיה, לחתונה, אספנו את מאיה באמת, והייתה עוד נסיעה של שעה למסיבה. סך הכל הגענו אני רותם ומאיה בשעה לדעתי 3 בלילה למסיבה, משהו כזה, 3:30, והצטרפנו באמת לחברים שזה היה בין לוטן ומאי. הצטרפנו להם לישיבה. באמת הגענו להם ב3:30, ישבנו איתם, שתינו קצת, צחקנו, הם הכירו אותם פעם ראשונה נגיד. היה שמח, כאילו, וזה, צחוקים, ישר הולכים לרקוד. רקדנו במסיבה באמת מ3:30 עד אזור 6, עם קצת הפסקות באמצע לשירותים פה ושם. קיצור, אבל רוקדים ומחכים לזריחה, בגדול. אז באמת רקדנו, הגענו כבר לאזור 6, 6 אני ברחבה, אני מאיה, רותם ומאי גם, מאי נעים שהייתה, היינו ברחבה ביחד כולם. ואז באמת שם התחילו שריקות כאלה ופתאום בומים כאלה. ואתה תוך כדי מנסה להבין אם זה רעש של הרמקולים או רעש של באמת מתח כאילו, כי אף אחד לא ציפה שמתח פתאום. ואני הסתכלתי למעלה לשמיים ואני רואה באמת יריות כאילו וכיפות ברזל וירוטים. אז אחת החברות שהיו איתנו, מאי, ממש כאילו ישר נכנסה כזה להתקף חרדה כזה, ואמרתי לה, בואו עכשיו הולכים לקנטה, לוקחים את כל הציוד, את כל הדברים ונלך לאוטו. אז באמת הלכנו בין הראשונים כאילו לדעתי, שממש ברחנו משם, הלכו לקנטה, לקחנו את הדברים. מאי הייתה כזה קצת בהתקף חרדה כזה, אז כל הדרך אנחנו מנסים גם להרגיע אותה. שתירגע, והכל טוב, איתנו, והכל בסדר, וכל הדרך גם שואלת איפה בן ולוטן, איפה בן ולוטן. ומרגיעים אותה, איתנו, הכל טוב. רותם גם איתכם? רותם ומאי הייתי. זה אני, רותם, מאיה ומאי. שמאי כאילו הגיע באוטו עם לוטן ובן. אבל היא באותו רגע רקדה איתנו. ואז באמת לקחנו את הדברים שלנו, אני לקחתי את התיק, עוד איזה כיסא, ויצאנו מהמסיבה, אני, רותם, מאי ומאיה. יוצאים מהמסיבה, מחפשים את האוטו, תוך כדי גם בחיפוש לאוטו, אני כאילו מסתכל למעלה ואומר, אולי זה אפילו לא זמן לחפש את האוטו, אולי פשוט נשכב כאילו ליד איזה משהו, אז באמת לרגע נשכבנו ליד איזה אוטו, ואז אני אומר לעצמי, טוב, לא נשכב ליד אוטו, בוא נחשב ללך לאוטו שלנו, כאילו, זה לא הזמן. וכאילו, תוך כדי גם אנשים כאילו יוצאים, משנים סיגריה, משנים פייסל, מסתכלים כאילו על הטילים וחושבים כאילו שהכל טוב, אבל אני כאילו ישר רציתי לברוח משם. באמת הלכו לאוטו, אחרי 5 דקות אנחנו מגיעים לאוטו, וגם מאי הייתה איתי באוטו, זה היה אני רותם מאי ומאיה באוטו, ואז מאי אומרת שכאילו המפתח של האוטו שלה עליה, כאילו היא הייתה באוטו, אז היא חייבת ללכת, וראיתי גם קצת נרגעה, אז אמרתי לה כאילו תלכי ותחברי ללוטן ומאי, ללוטן ובן ותיסעו משם. אז באמת היא הלכה, ואז היינו באוטו, וישר אמרתי לבנות שבאוטו איתי, של רותם ומאיה, טוב, עכשיו מה שעושים, אני יוצא מפה, ונכנסים למיגונית הראשונה שאנחנו רואים בדרך, ופשוט נשאר שם, והכל טוב. זה מה שנעשה. יש לחץ של מכוניות, ולנו עוד היה סבבה לצאת כאילו החוצה. שזה היה לדעתי סביבות השעה 6:50, שאנחנו יוצאים כבר עם האוטו מהמסיבה, וכאילו, אני אומר, חצי מהאנשים, אפילו 3/4 מהאנשים, במסיבה, או מקפלים ציוד, או, אתה יודע, צוחקים כביכול על המצב, שכאילו נגמר המסיבה הזה בסה, ומבחינתם זה זריחה עם טילים, וזה רוגע. ורבע אחר מהמסיבה, ברוכים, שאנחנו היינו ברבע הזה. אז אנחנו באמת ברחנו, מגיעים ליציאה, כאילו כניסה למסיבה, שזו הייתה היציאה, והיה שם שוטר שעומד עם האוטו, ומכווין כאילו את כל הרכבים, תסיעו ימינה, תסיעו ימינה, תסיעו ימינה. עכשיו הוא, כאילו, אני רואה אותו, אומר, קחת ימינה, נושא לו, יש כאילו מיגוניות ימינה, עושה לי, כן, רק תסע ימינה. נוסע ימינה, באמת אחרי פחות מדקה של נסיעה, רואים תחנת אוטובוס עם מיגונית, פשוט עוצר בה, מכבה את האוטו, נכנסים למיגונית, אני, רותם ומאיה, ונשאר עם המיגונית, מגיעים למיגונית באזור 6:55, ישר שולח הודעה לחברה שלי ואחותי שהכל בסדר, ואנחנו במיגונית והכל סבבה. ותוך כדי גם אני מתקשר לבן או לוטן, אני לא זוכר אם התקשרתי, ודיברתי איתם, רציתי לדעת כאילו מה קורה איתם, איפה הם, ואז אמרו, נשמע, אנחנו פה מסתובבים ליד המיגונית בבארי, ואנחנו עוד רגע ניכנס אליה, אמרתי לו, סבבה, תתקנו שאתם בסדר. ואז מפה כבר לא דיברתי איתם, ואז נשארים במיגונית, פתאום, במיגונית והיה כאילו קצת,
טיפה לחץ המיגונית, הרוב כאילו היו כזה די סבבה, היה שם גם אנשים שכאילו תחת השפעת סמים כזה, אנחנו לא היינו בכלל תחת השפעת סמים, היינו די רגועים, כזה מנסים להרגיע אנשים, מעברים כאלו בקבוקי מים, ואחרי כאילו 10 דקות רבע שעה היינו במיגונית ממש ממש קטנה, צפופה שלדעתי מספיקה להגיע על איזה 10 אנשים, 10-15 אנשים, והיינו שם בסי כאילו איזה 30 אנשים, בין 30 ל-40 איש בתוך המיגונית. שכאילו כל האלה שמקדימה חשופים לגמרי מה שקורה בחוץ, כאילו יש כאלה ממש כאלה שיסתכלו החוצה. אז אחרי איזה 20 דקות שאנחנו במיגונית, אז איזה מישהי אומרת שקיבלה הודעה מחברה שלה, וגם לא הקליטה כל כך המיגונית. מישהי אומרת שקיבלה הודעה מחברה שלה, שאומרת שיש חשש לחדירה של מחבלים. ואז כזה, אני פתאום קצת כזה לחץ בתוך המיגונית, וכאלה אומרים, אל תגיד לי סתם דברים, זה סתם מלחיץ ופה, ואני כאילו בראש לי גם לא כזה מאמין. וגם אומר כאילו וואלה יש פה צהל ועם חדירה של מחבלים אז כאילו 2-3 מחבלים חדרו כאילו בסדר צהל פה כאילו בכוננות סי תמיד אז הכל טוב גם הייתי בגזרה כאילו שירתי פה אני יודע מה הולך פה הכל בסדר לא נלחצתי בכלל כאילו אז סבבה ואז בזמן הזה גם אז אני ורותם שהיינו עם מאיה אז אני ורותם היינו ממש רגועים ומאיה הייתה קצת בלחץ הייתה צריכה לנשום בהתחלה היינו ממש מאחורה של המיגונית, ממש בקיר החיצוני, וכשאמרה שהיא רוצה לנשום, אז התקדמנו טיפה קדימה, וזה יצר מצב שהיינו די מקדימה, באמצע קדימה. ואז אחרי שאנחנו איזה דקה, שתיים, כאילו מקדימה שהיא נושמת, פתאום מתחילים לשמוע יריות מבחוץ, וכזה, זה כזה חילופי אש כזה, שאתה לא יודע גם איפה זה בדיוק נמצא, באיזה מרחק זה נמצא ממך, אבל כאילו חילופי אש בחוץ, ואנשים כאילו קצת מתחילים להילחץ, ואומרים, "תהיו בשקט, תהיו בשקט", וזה. ועוד פעם, אנחנו עדיין הייתי די רגוע, כאילו לא יודע, אני בראש שלי צהל כאילו בחוץ, לא משהו יותר מדי מיוחד. ואז באמת, החבר'ה שהיו בחוץ וראו את הבחוץ, כי לא היה מקום המיגונית, אז החבר'ה היו פשוט בחוץ, פתאום אומרים, הם באים, המחבלים באים, ופתאום כל המיגונית נדחפת אחורה, כולם כאילו אחד על השני, נראה כמו גוש של עכברים, כאילו אחד על השני, כולם אחד בתוך השני, כל אחד מנסה להסתתר, וגם פה זה מצב כזה שכל אחד מאבד את, כל אחד כזה לעצמו. כל אחד מאבד קשר עם מי שלידו, ומסתתר ולא רואה כלום, ורק מנסים לנשום. אז באמת, לא עובר דקה שתיים, שאנחנו כולם כאילו אחד על השני, ואיבדתי גם קשר עם הבנות, כבר אני לא יודע איפה הן נמצאות, כי לא ראיתי כלום. ופתאום נכנס באמת מחבל, שכאילו לא נכנס פנימה, לדעתי רק הכניס את הרובה שלו כזה פנימה, ולהתחיל פשוט לראות בפנים עם הרובה, יריות. ותוך כדי הוא זורק רימונים, שגם לא הבנתי אם זה רימוני אלם או רסס, אבל מאמין שזה האלם. זורק רימונים ונהיה שם כאילו כזה כאוס, ואז אתה שומע כאילו אנשים אומרים שמה ישראל, ואני אוהב אותך, ומישהי צורחת שקיין לה רגל, כואבת לי הרגל וזה, וכאילו נהיה שם כאוס כזה. זה קרה בערך איזה 10 דקות רבע שעה. ואני כאילו עצמי, פשוט מקופל סביב עצמי, מעליי כאילו יש עוד בן אדם אחד, והיינו תכלס בשורה הדעה הקדמית, כאילו מאחוריי באמת, זה 20 אנשים שבראש שלי כבר כל מי שהיה מאחורה מת, כאילו כל הרימה של האנשים, לא אפשר לנשום, אני היה לי קשה לנשום, אני אומר רק כאילו מי שמאחוריי יכול לנשם, לא יודע איך. אז אני אומר כאילו מזל באיזשהו מקום שאני התקדמתי קדימה, אבל היינו די מקדימה וכאילו כל הרימונים, כאילו ממש הרגשנו אותם בעיריות, אבל אני כאילו לא הרגשתי כלום. ואז אחרי 10 דקות רבע שעה של רימונים ויריות, אז הם הדליקו מדורה בכניסה. כזה בתחילה אתה שם לב שהם הדליקו מדורה, ואז פתאום אתה שם לב שפשוט מוסיפים עוד מלא עצים למדורה, והוסיפו גם איזה צמיג למדורה, וכל מי שהיה מקדימה ספג את כל הפיח ואת החום של המדורה, כאילו היה שם חם ברמה של תנור, כאילו רמה קיצונית, ופיח, אין לך מה לנשום, כאילו, אתה לא נושם כבר, אז ממש בהתחלה של המדורה, אז אנשים כאילו יצאו החוצה, וכל מי שיצא החוצה, אתה פשוט שומע שיורים בו. כאילו יוצא, ואתה שומע בום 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 בום. כל מי שיצא, איזה 3 אנשים שיצאו לפניי, יורו בו, והגעתי למצב שאני, מישהו אחד מעליי, אני כבר לא מצליח לנשום. איבדתי קשר עם הבנות, אני לא יודע מה הייתה בכלל, איפה הן נמצאות גם במיגונית, אין לי מושג. ואני באמת כבר לא מצליח לנשום, אז פשוט אהבתי את מי שהיה מעליי, כאילו, ניסיתי למצוא פתח אוויר, וזה כאילו מדבר, זה עניין של כאילו חצי דקה, דקה. הצלחתי למצוא פתח אוויר, וממש כבר יצאתי לגמרי, נשכבתי על כל האנשים שהיו במיגונית, זה היה פשוט גוש כזה של אנשים, נשכבתי על כולם, הורדתי את הנעליים, את הגרביים, הורדתי את החולצה, ופשוט ניסיתי לנשום כמה שאני יכול,
ופשוט גם לא מצליח לנשום, ותוך כדי גם שאני עושה את זה, עוד מישהו יוצא ויורים בו עוד פעם, ואז מתחילה המחשבה בראש, כאילו, או שאני הולך לשרף פה חי, או שאני הולך לחנק פה חי, או שאני אצא מפה ואתאבד, כאילו, ואני אומר לעצמי, אין מצב שאני מצליח לחשוב על המחשבה הזאת שאני הולך לצאת מפה, וישר יורים בי ואני מת, כאילו, זה פשוט לצאת למוות שלך. זה כאילו מחשבה שלא צריך להריץ בראש אפילו. אז אני שוכב שם, מנסה לנשום, כאילו, עושה לעצמי כזה סוג של משהו עם היד, כזה לא נשום את הפיח שהיה שם, וכבר נחנק, אין לי נשימות בגוף, ואני מגיע למצב כבר של ייאוש, כאילו, מנסה לחשוב, כאילו, מה, עכשיו אני עומד למות, כאילו, זה ככה נגמר החיים, וכאילו, גם לא מרגיש שנגמר לי החיים, אני מרגיש כאילו כאילו אפשר לחיות עוד עדיין, אבל שם, כאילו, ממש הרגשתי שאני כבר עוצם קצת העיניים ולא מצליח לנשום כלום, ואז קרה מקרה שמישהו יצא, לא יודע מי זה היה, ולא שמעתי יריעה, אז פשוט באינסטינקט גופני, שאין לי מושג מה קרה, כי אני באמת לא תכננתי לצאת, פשוט אינסטינקט גופני, הגוף שפשוט לקח את עצמו ויצא החוצה, וגם מזל שיכלתי, כי הייתי הראשון כאילו מעל כולם, פשוט לקח את עצמו ויצא החוצה, ואני זוכר תמונה כאילו שאני דורך על המדורה, נותן דריכה למדורה, קופץ שמאלה, שזה גם אינסטינקט, לא יודע למה עשיתי שמאלה, קופץ שמאלה, ומתחיל לזחול כאילו, עובר גופה בדרך, ופשוט נשכב. נשכב במשך איזה שעתיים, שלוש, אני נשכבתי ולא זזתי כאילו סנטימטר. כאילו בהתחלה גם שהגעתי, אז אני נשכב, והיו נשימות כבדות כאילו כדי להחזיר חמצן קצת לגוף שלי. מחוץ למיגונית, אזור ה-10 מטר מהמיגונית שמאלה, שכאילו מצד ימין למיגונית היה את הכביש, ומצד שמאל למיגונית זה כאילו התחיל סוג של יער כזה. אז כמובן שאין לי מושג לאן הלכתי, כאילו זה היה פשוט באינסטינקט, אני לא זוכר גם מה ראיתי באותו רגע, רק בדיעבד, במשך הסיפור, אני מבין כאילו איפה אני נמצא, אבל כאילו פשוט קופץ, זוחל, לא יודע איפה אני נמצא, רק אני זוכר בראש לי שעברתי גופה, פשוט נשכב באותו מקום ולא זז. מנסה לא לזוז, לא זז סנטימטר, כאילו לא מזיז, לא פותח את העיניים, לא כלום, רק מנסה לנשום ולא לנשום תוך כדי. כאילו מעליי, כנראה המחבל חזר לראות, כאילו, אין לי מושג איך יצא שהוא לא ירה בי, אבל מעליי חזר לראות, כאילו, ויריות, וכאילו בומים, כאילו, הרובה מעל הראש לי, כאילו, כזה. יריות, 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 ואני כאילו ככה לא זז כאילו כמה שעות. ותוך כדי גם יריות וגם בומים של רימונים, וגם, לא יודע, גם אם זה הטנקים ותת מקלעים, ומקדימה עוד יריות, ומשמאל יריות, ומימין יריות, ומכל צד יריות, אבל בעיקר היריות כאילו כאילו אמרתי לעצמי, טוב, המחבל עדיין פה, זה היריות שהיו למעלה. והגעתי למצב שאני שוכב שם, ואומר לעצמי, אסור לי לזוז, אני אשחק את עצמי מת, זה מה שעובר בראש, אשחק את עצמי מת, אשחק את עצמי מת, אני לא יכול לזוז, אסור לי לזוז, ואני אחכה כאילו שלא יודע, יקרה משהו שיהרגו אותו, כאילו בראש לי, יאללה, תהרגו אותו, תהרגו אותו, תהרגו אותו, והכל גם כזה, קורה בקור רוח כזה, כאילו, אין רגש בגוף, כאילו, אפס רגש בגוף, רק כאילו, תהרגו אותו. לא מצליח לחשוב על כלום. ובאמת, כאילו, אתה ראש שומע שיש, פתאום הייתה התקלות אחת ממש חזקה, שאני שומע אותם יורים בצרורות, כאילו, וגם אני לא יודע כמה מחבלים היו שם בכלל, אבל יורים בצרורות, ואז פתאום מפסיק לרבע שעה. ואז אני אומר לעצמי, אוקיי, אולי קרה משהו, ואז פתאום מתחיל לראות, כזה קבוע, טק, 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 טק. ואז מפסיק עוד פעם לחצי שעה, ואז פתאום עוד צורות של יריות, ואז כאילו, לא עקבי בכלל, כאילו, אתה לא מבין באמת מה קורה שם למעלה, אני מנסה לנתח, אתה לא מבין כלום. שכבתי לבד, ובראש, כאילו, המוח רק מנסה לנתח מה קורה מסביבי, כאילו, ולא באמת מצליח לנתח. וחושב אולי בכלל יש פה צהל, אולי הוא מת בכלל, כאילו בחצי שעה הזאת שלו הרגע אמרתי, וואו, אולי הוא מת, אולי אני אקום באמת ויברח. ואז אני מריץ לעצמי, טוב, אפשר גם אם אני קם ובורח, דבר ראשון, יש מצב שהוא לא מת, כי הנה מקודם הוא ירה, או יש מצב שצהל ירוג אותי, כי הוא לא יודע גם מה קורה, או שמחבלים אחרים ירוגו אותי. ואז פתאום, אחרי חצי שעה הזאת שהוא לא ירה, פתאום הוא עוד פעם יורה, ואני אומר לעצמי, איזה מזל שלא קמתי. כאילו, הכל כזה ניסוי ותהיה כזה עם הראש שלי. ואז, אחרי שהוא לא ירה באמת איזה שעה, אז אמרתי לעצמי, טוב, אני יודע שיש מאחורי גופה, ופלאפון עליי לא היה, הוא נשאר במיגונית, כאילו, תוך כדי הבנתי את זה. לא, אחרי 3 שעות, כאילו, הסכמתי לעצמי לזוז טיפה, אז באמת קצת חילצתי שרירים, כאילו, והשרירים שלי, כאילו, הגוף שלי התפוצץ מכאבים, כאילו, מזה שאתה לא זז, מסתבר שזה ממש כואב, כאילו, הגוף מת. ואמרתי, טוב, אני זוז טיפה, ובדקתי אם יש לי טלפון, לא היה לי טלפון, וידעתי שיש מאחורי גופה, כאילו, הייתה ממש, היינו רגל שלי לראש שלה. אז באמת הרשיתי לעצמי להסתובב טיפה. בעצם על הבטן כל הזמן. כן, על הבטן. על הבטן. ואז הסתכלתי אחורה, ראיתי את הגופה, אמרתי, טוב, אני אסתובב, כאילו, עושה סיבוב זהיר, 180 מעלות, ואני אחפש על הטלפון. שזה כאילו משהו שיכול להציל אותי, להוציא חילוץ. שכאילו בדיעבד אני אומר מי הבעל חלץ אותי, אבל להוציא חילוץ. מסתובב באמת לגופה, מתחיל לחפש כאילו בזריזות ובפחד כזה, שלא יודע, לא הראו אותי, לא הראו אותי זז.
וואלה, לא מוצא כלום. גם כזה בדקתי, כזה עם מיכאיה, סתם כזה לראות, לא יודע אם זה עזר במשהו, אבל היא לא הייתה חיה. ואמרתי, טוב, אין לי מה לעשות, אני חוזר אחורה ונחכה לפינוי, כאילו. גם תוך כדי הזמן הזה, אמרתי, טוב, אני מחכה, מת לשמוע רעש של סירנות, כאילו, שיעברו, ואני יודע שבאים לפנות את המיגונית, כי אני מבחינתי, אנחנו המיגונית היחידה שספגה את מה שקרה, וסתם, כאילו, זה קטע של מזל, כאילו, ועוד שנייה באים לפנות אותנו, וצהל מגיע. אז באמת, אני חזרתי אחורה, אמרתי, טוב, אני אחכה באמת לפינוי, אני אהיה פה כאילו כמה שצריך, מצדי עד הלילה, אני... אין מצב שאני יוצא, אני מרגיש פשוט לא בטוח. חוזר אחורה, ואז תוך כדי גם אני שומע מלא צעקות בערבית, כאילו, ואני מנסה לדמיין בכלל שאולי זה צהל, כאילו, שעושה הסתערות, כי כשהם עושים הסתערות הם צורכים גם צהל. אני מנסה לדמיין בראשי שזה צהל, זה לא, זה פשוט מלא צעקות בערבית, ועדיין ממשיך כאילו חילופי אש פה ומאחוריי, ואני גם בתכלס לא באמת שומע כל כך טוב, כי כל מה שהיה במיגונית, כאילו, זה היה ממש רעש מטורף. לא, המיגונית הייתה מאוד קטנה, והרימונים, כאילו, שמעתי רק חיצודים וצפצופים, ונגיד, כל פעם שזזתי, אז לא שמעתי כלום. לא שמעתי אם אני מזיז בכלל, כלום. אז לא באמת הבנתי את המרחק של העיריות. ואחרי שעתיים שאני יושב, שוכב שם עדיין, ששם כבר הרשתי לעצמי עוד פעם טיפה לזוז, לזיז את הדברים, פתאום קם טיפה, מסתכל, חוזר וכאלה. אני פשוט רואה שממה, כאילו, עצים. וגם מה ששכבתי לה, וזה היה ממש כאילו מלא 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 עלים, מלא עלים וכזה עץ נפול, הייתי מתחת כזה סוג של עץ נפול, ששם הבנתי שהייתי כאילו די מוסתר במחסה שלי. הייתי כאילו ממש בתוך עץ נפול כזה, שראו לי כזה רק את הקצה של הרגליים, כל הגב שלי היה מוסתר, ורק טיפה הראש שלי ראו אותו גם. שאז כזה פתאום אמרתי לעצמי, איזה מזל שלא ראו אותי גם, כי ממש כאילו פחדתי גם מווידאו הריגה. אז באמת התחלתי לזוז טיפה, ועוד פעם בראש, כאילו אמרתי לעצמי, אני חייב כאילו לצאת מפה, אני לא יודע איך אני יוצא מפה, אין לי מושג מה לעשות, אין לי טלפון, אני חייב לדעת איך אני יוצא מפה, כאילו, אין לי שום דרך, כאילו, אופציה של לברוח זה לא אופציה טובה, כי גם יכולים לראות במצל, וגם אולי יש את מחבלים, ולא אופציה טובה. בהתחלה גם חשבתי אולי האוטו שלי הכנה שם, אמרתי אולי אני אקח את האוטו ויברח משם, מזל לא היה לי את המפתחות של האוטו, גם כנראה הוא לא היה עובד. ואז אמרתי לעצמי, טוב, אם לגופה הזאת אין פלאפון, אז אולי כאילו במיגונית יש פלאפון, אני חייב כאילו להשיג מפה חילוץ. שזה היה באמת אחרי 6 שעות, אני אמרתי לעצמי, טוב, אני חייב לזוז מפה. אני הרגשתי כאילו גם ממש חשוף, והיה כבר שתי צבע אדום, זה לא באמת מה שהלחיץ אותי, אבל אמרתי, עדיין סיכוי שיכול לקרות, שאם לא יודע, יפול פה איזה פצמר ואני אפגע ואני כאילו חסר אונים. וגם וידאו הריגה, וגם אם יש התקלות עם צהל, או גם ירי של טנקים, כי שמעתי מלא ירי של טנקים. ירי של טנקים וירי של ברימונים וזה, אני יכול להיפגע כאילו בכל דבר פה. ואני מבחינת כולם גופה, כאילו, זה אף אחד לא אכפת ממני באמת. אז אמרתי, טוב, אני חייב לזוז. אז הסתובבתי, עשיתי עוד פעם את הסיבוב לגופה, כי אני כשהסתכלתי, הסתכלתי לכיוון עזה, ומאחוריי כאילו היה המיגונית והתחנה. כשכאילו הסתובבתי לגופה, אז אני זכרתי גם כשהסתובבתי בסיבוב הראשון, שראיתי את המיגונית ואת תחנת האוטובוס. אמרתי, טוב, אני אסתובב עוד פעם לגופה, ואני אסתכל כאילו מה... יותר מעניינים, כאילו, לא יודע, אולי, לא יודע. פשוט הסתובבתי לגופה, אמרתי, אולי אני אעלה טיפה. כאילו, גם בלי מחשבה כל כך, כאילו, ייאוש כזה. הסתובב לגופה, ואז עוד פעם בדק משל הטלפון יותר עמוק כזה, לא על הטלפון, ואז עליתי עוד טיפה למעלה, שזה גם עניין של מטרים ספורים, עולה עוד טיפה למעלה, ואז פתאום אני קולט מכונית דוד צבאית עוברת, כאילו את הכביש, פשוט חולפת, ואז פתאום כזה נפתחו לי העיניים כזה, ואני אומר, וואלה, אולי יותר בטוח פה. ועוד פעם, הכל זה אינטואיציה שלי, אין לי מושג מה קורה, כאילו, אין לי מושג, כל האירוע שקורה, אין לי מושג כלום, כאילו, אבל אמרתי, טוב, אולי יותר בטוח פה, להסתובב, כאילו, לזוז טיפה. אמרתי, טוב, יאני, עולה עוד טיפה, עולה עוד טיפה, שגם עליתי עוד איזה 2 מטר, ואפילו 3 מטר, ואז הגעתי, כאילו, ממש לכניסה של המיגונית, בזחילה. אני פשוט רואה מלא גופות מחוץ למיגונית, רואה את הכניסה למיגונית מלאה בפיח, שזה היה בערך באזור 13:00. ואמרתי, טוב, אני חייב טלפון, זה כאילו לא עניין אותי שום דבר שם, לא הגופות הזה. אמרתי, אני חייב טלפון, גם ניסיתי לא להסתכל על כלום, כאילו, כדי לא להזדעזע מכלום. אמרתי, טוב, אני חייב טלפון, ואז כאילו משהו עכשיו שאליתי, אז פתאום אני רואה טלפון, וגם ליד הטלפון פתאום אני רואה כאילו גופה שאני די בטוח שזו הייתה חברה שלי, כאילו, אחת הבנות שבאו אותי, כאילו אני רואה אותה. לוקח את הטלפון שהיה על הרצפה, ישר מתקשר למשטרה, כאילו, מה-SOS של הטלפון. הולכתי פה אחורה, מתקשר למשטרה, איזה 5-6 פעמים, הם עונים לי המשטרה, והם לא שומעים אותי מדבר.
אז הם כאילו כל פעם עונים, עושים לי אלו אלו, מנתקים. ככה זה 5-6 פעמים, ואני כאילו כבר, וואלה, אין לי מושג מה לעשות. מסתכל קצת על הטלפון, פתאום קולט שגם הטלפון של חברה שלי. ואז אמרתי, טוב, אני אנסה לפתוח אותו, כאילו, ויש לו קוד, אני לא צריכתי לפתוח אותו עם הקוד. ותוך כדי שאני מנסה לפתוח אותו, אז הלכתי טיפה אחורה, כי הייתי כאילו, כבר הייתי במצב קריאה, והייתי, הרגשתי כאילו ממש חשוף שם באזור. אז הלכתי טיפה אחורה, סתרתי כזה בין עצים, ואז פתאום עוברת סיירה של משטרות כזה, עם כזה גם אוטו, עם טנדר מקדימה, שכאילו זה גם, זה 5 דקות, אפילו פחות מ5 דקות, שאני מנסה כאילו להבין מה קורה, ואני רואה את הטנדר מקדימה, ואני חושב שזה מחבלים בכלל בהתחלה, ולא יודע למה יש משטרות מאחורה, ואם מחבלים מקדימה, הם רודפים אחריהם, לא הבנתי כלום כאילו, ואז ראיתי את הסיירה, אז טיפה התקדמתי קדימה, ולא עברה חצי דקה, פתאום עובר עוד מכונית, לבנה עם צ'קלקה, בסופו של דבר זה היה מלא שוטרים אגב עם רובים כאילו שלופים בחוץ, כאילו כל חלון היה רובה שלוף בחוץ, וכאילו ישר קפצתי אליהם וסימנתי אליהם, ואז תוך כדי כמו שאני קופץ, אני במחשבה ששבריר שנייה, אני כאילו רואה מלא אנשים רובים בחוץ, ועם זקנים וזה, ואני חושב לעצמי כאילו, תוך כדי שאני קופץ, אני חושב כאילו אולי זה מחבלים, ואז הוא ישר כאילו יצא מהאוטו, וראיתי שהיה לו כזה סמל של מגב על היד, וישר כאילו הכניס אותי לאוטו, ושם כאילו הרגשתי שניצלתי כאילו, שהייתי פשוט בהלם, אני באוטו, פתאום אני עם הטלפון של חברה שלי, ורואה פתאום שיחות, חבר שלי הכי טוב שלי מהבית, כאילו מתקשר אליה לטלפון, באותו רגע שאני באוטו, מסתכל על הטלפון, לא, אדיש כאילו, ברמות לסיטואציה, לא יודע מה לעשות, כאילו פתאום, פתאום כזה נופל לי הסימון שהייתי כזה בפיגוע, וכאילו פתאום כל החיים שלך התהפכו כאילו, והייתי יחידי שם, גם כל הזמן שהייתי שם, כאילו הייתי פשוט לבד שם כאילו, בכל הסיטואציה המגונית, כאילו לא היה שם סימון של חיים. ואז גם קיבלתי עוד כמה שיחות, אני מסתכל קצת בהודעות, וניסיתי לראות כאילו מה המצב, כאילו מה קורה מסביב, כאילו במדינה. ולא מצליח להבין, למרות שראיתי את ההודעות, ראיתי הודעות של רשימות של אנשים שנעדרים, ופה ושם, ואני רשום באיזה רשימה של אנשים שמצאו אותם בכלל, בקיבוץ, ולא הבנתי כלום, אני ישר כאילו זרקתי את הטלפון בתוך האוטו, ופשוט לא הצלחתי לחשוב על זה שאני עם הטלפון שלה בכלל. ו... יצא לך במקרה אולי להידבר עם החבר'ה של המגב, משה? אז זהו, שאני... ישר שקלטתי שהם לא כל כך, אני הבנתי שהם לא, אני לא רוצה להפריע להם, זה אחד. כאילו, מסתכלים בחלון, לא מדברים איתי, ואני רק שאלתי אותם, כאילו, ישר שנכנסתי לאוטו, אמרתי להם, איפה אני בטוח? אמרו לי, כן, אתה בטוח, ואתה תגיע למקום בטוח. אמרתי, טוב, לא דיברתי איתם כל הדרך, רק הביאו לי מים, 2 מים, ורק שאלתי אותם, כאילו, מתי הם מגיעים. כי הייתה נסיעה של איזה חצי שעה, וגם אמרו לי, תוריד את הראש, אל תסתכל על כלום. באמת לא הסתכלתי על כלום. ואז אחרי חצי שעה שאנחנו נוסעים, אנחנו מגיעים לאופקים, משטרת אופקים. אני פשוט יוצא כאילו מהאוטו, מסתכל סביב, לא שומע כלום באוזניים, כאילו הכל צפצופים וריצודים וסאונד שאני לא יודע איך לתאר באוזניים, סאונד מוזר ברמות. מסתכל על כולם באלם, רואה אנשים, מלא אנשים פצועים כאילו, עם רסיסים וכדורים בגוף, שהרוב זה החבר'ה של המסיבה. וגם לא יותר מדי אנשים, לא היה שם, היה שם כאילו זה 10-15 אנשים בתחנת משטרה. כי זה היה לדעתי עוד זמן די מוקדם של חילוץ אנשים. זה היה בסביבות איזה 1:30, הגעתי לאופקים. 1:40. ושם אני כאילו, שם מתקשר לאמא שלי, מספר לאמא שלי, גם שיחה הכי זריזה בעולם, כאילו, אומר לה, אמא, הכל טוב, אני בסדר גמור, אני אדבר איתך עוד מעט. מגיע לשם, אני ישר כאילו אומר להם על האוזניים, אומרים לי, תשאר פה, תתקבל כאילו פינוי לסורוקה. ואני כאילו בעלם של החיים, אני גם כולי, אני מסתכל על הרגליים שלי, כל המכנס שלי מלא בדם, אני כאילו בלי, אין לי כלום כאילו בגוף, אני, גם כשיצאתי משם אני כאילו אומר לעצמי, בוא, אני אשכרה, צריכתי לעלות על אוטו, אין עליי שריטה כאילו, יש עליי טיפה קביעה של המדורה שדרכתי עליה בהתחלה, אין עליי שריטה כאילו, ואני פשוט בעלם שהצלחתי לצאת מהדבר הזה, כאילו מהמיגונית הזאת, בשוק כאילו. כאילו הרגשתי כזה שאני, כאילו יצאתי כדי לספר על מה שקרה שם. גם לא ידעתי כאילו באמת מה קרה לכולם, אני מבחינתי כאילו היחידי שהיה במיגונית, כאילו וזה מה שקרה. בהלם. ואז באמת הם הגיע לשם, רואה מלא אנשים פצועים, מישהו עם רסיסים של החיים כאילו על הגב, כל הגב שלו מתנפח ברמה לא נורמלית, וכבר שום דבר גם לא מפתיע אותך, כאילו אתה מסתכל על זה ואומר כאילו, אוקיי, זה נראה נורמלי. ועולה לאמבולנס עם עוד איזה 3 אנשים,
אחד מהם מתחיל לספר כאילו מה קרה, אומרים, ואז שם כאילו נפל, כאילו הם סיפרו מה קרה כאילו באמת. אומרים, נשמע, נכנסו מלא טנדרים וטרקטורים, קרו את הגדר, מאות מחבלים נכנסו ויש מאות נרצחים, ואנחנו בכלל היינו בשטח של המסיבה שהמחבלים נכנסו והם התחילו לרדוף אחרינו, וירו בכל האנשים במסיבה כמו זבובים, אנחנו הולכים ורואים אנשים על הרצפה מתים ופצועים, ואנשים מנסים לעזור להם ויורים בהם, ואנחנו פשוט רצנו והתחבלנו מאחורי שיח, ושיח אחד לידינו, ירו בהם קורנט כאילו, וכל השיח פוצץ כאילו, ואנחנו רק קיבלנו רסיסים, הם הגיעו לזה כי גם היינו רסיסים. ואחד בכלל אומר שהוא גם, הוא הצליח לברוח, וחבר לאיזה, לשוטרי מגף גם, או לוחמים, אני לא זוכר, פשוט לקח קלאץ' מהרצפה וכאילו התחיל לחסל מחבלים כאילו, הוא מסתכל עליו ככה, אז כאילו, תחסלת מחבלים כאילו, עכשיו עושה לי כן, אני כאילו, פשוט חסלת, כאילו הייתי עם קלאץ' והרגתי מחבלים כאילו, והוא היה הכי ידיש בעולם. ופתאום כזה, לא יודע, נפל לי הסימון, אני כזה רק בראש לי, זה כאילו, מה קורה פה? זה עולם הזוי כאילו, מה חוויתי עכשיו, לא מבין. וגם כל הזמן אני כזה חושב רק על הבנות שהיו איתי, ואני מושג מה איתם, ואני כאילו, באותו רגע הייתי בטוח שהן מתות כאילו לגמרי, כאילו, זה מה שחשבתי לעצמי בראש. ובאמת פינו אותי לסורוקה, בהתחלה לבריאותה, שזה כזה רפואה דחופה בבאר שבע, ששם כאילו סתם טיפול ראשוני, בדקו לי את האוזניים, אמר לי, אתה עכשיו צריך ללכת למיון דחוף, וישר כאילו משם פינו אותי לסורוקה, שם גם החלפתי מכנסיים, המכנסיים שלי פשוט מגעילות, והייתי פשוט כולי שחור, כאילו מפחם, מפיח, כאילו הכל, כל הפנים, שם שטפתי קצת הפנים, הרגליים שלי שחורות לגמרי, הפנים כאילו קצת שטפתי, אבל כולי הייתי שחור, ואז באמת מגיע לסורוקה, והכל שם תרוב עבור, כאילו מלא חיילים פצועים, בסורוקה בעיקר היה חיילים פצועים, מלא חיילים פצועים, היה שם פשוט כאוס של קבלת אנשים, ואנשים בוכים וצורכים, ואנשים באים לחפש את הילדים שלהם בסורוקה, ואני כאילו גם ככה לא שומע כלום, וכל הרעש הזה מסביב כאילו לא תורם לזה, ואני לא יודע מה לעשות, רק תיקחו אותי. תיקחו אותי ותטפלו בי, ואני גם ככה מרגיש שאני לא צריך לטפל בי בכלל, כאילו יש לי רק את האוזניים. אנשים שם כאילו מגיעים, כולם מדממים, ואני כאילו נראה סבבה לגמרי, לא סבבה, אבל נראה יציב. קיצור באמת מגיע לשם, הכניסו אותי, טיפלו בי, ראו אותי כאילו כמה רופא אפוזן גרון, עשה לי בדיקה, ועוד איזה פסיכיאטרית, עשה לי בדיקת דם. מלא שטויות כאלה, והפסיכיאטרית הגיעה לדבר איתי, ואשר כזה סיפרתי לה מה קרה שם, ופתאום גם המשפחה שלי הגיעה, חברה שלי, אחותי ואמא שלי, וגם כזה סיפרתי לחברה שלי מה קרה שם, ואז אני כזה בא לצאת כבר וזה, ואז כשאני בא לצאת, פתאום אני רואה את בן, ופשוט יושב שם על ספסל. עכשיו, זה שראיתי אותו, זה ממש מוזר, כי אז שהסתכלתי בטלפון של חברה שלי באוטו של המשטרה, אז היה שם רשימה, שאמרתי לכם שאנשים שניצלו, וברשימה היה כתוב שם מאי ולוטן, ואנשים שניצלו. ואני כאילו, כשהגעתי לזה, אז כאילו חשבתי כזה, אוקיי, אני יודע שמאי ולוטן ניצלו, והבנות אני יודע שאין כאילו, אין מצב, וזה משל לי בראש, ואז כאילו פתאום אני רואה אותו, כאילו באלם ישר כאילו מסתכל על מה אתה עושה פה, כאילו הולך מחבק אותו, הוא ישר כאילו פורץ בבכי, וכאילו מספר לי גם מה קרה לו בגדול, בגדול המיגונית, שהם גם נכנסו וריססו שם את כולם, וישר אומר לי כאילו שמאי ולוטן לא איתנו. וחושבים כאילו ומדברים, אני גם עולה לבנות, וכל כזה שיחה כזאת של החלפת מידע, וכאילו איפשהו, באיזשהו מקום זה היה מנחם כאילו כזה אחד את השני כזה ששתינו שרדנו, אבל פשוט כאילו היינו שש אנשים שהיינו במסיבה וחזרנו פשוט שתינו לבד לסורוקה. פשוט יושב איתה שם ובאלם ואוכלים, כאילו אמא שלי ביאנו אוכל, ואמרתי לו שאני חכה איתו שם, שהערים שלו יגיעו כי הם היו בדרך. ואז הם הגיעו, וזהו. הלכנו הביתה, ופשוט מתחיל להקל את הסיטואציה שלא אי אפשר להקל באמת. אני זוכר, בעיקר המחשבות שלי בבית חולים, לא חשבתי רגע על המקרה כאילו, שהיה לי כאילו, אני מבחינתי המקרה קרה, והכל טוב, וזה על הזין שלי, אבל כאילו אני רק חושב על הבנות, ופורץ בבכי כאילו על הבנות, ולא אפסיק לחשוב עליהם לרגע כאילו, למה כאילו, למה אני חי, למה הם מתות, למה אני יצאתי משם בכלל ומה קרה שם כאילו, עברנו שם פשוט טבח, מלכודת והם לא איתי כאילו, זה הדבר היחידי שממש הציק לי גם בימים הראשונים, כאילו לא הצלחתי לחשוב על כלום חוץ ממאי עבירות הם היו איתי במיגונית עצמה ואני ניתקתי איתם קשר, אמרתי כשהתחילו כל היריות והרימונים במיגונית, ניתקנו קשר בתוך המיגונית ואז הצלחתי לברוח ו... כבר לא יודעתי, ואמרתי שראיתי את מאיה בחוץ, שוכבת.
אחרי 6 שעות באמת, ורותם לא ידעתי מה קורה איתה. גם אתה לא יכול לדעת אם הם בורחים, לא בורחים, כאילו מה קרה שם, אין לו מושג, אין לך מושג. וזה כאילו היה המחשבות שלי בבית חולים, זה רק כאילו, רק על הבנות וזהו כאילו. ותכלס גם המחשבות שהיו לי כששכבתי, זה המחשבות של כאילו, שאין לי טלפון ולא יכול להגיד למשפחה שלי שאני חי, וכולם חושבים שאני מת. וכאילו, אמא שלי זה הדבר הכי לחוץ בעולם, כאילו, אני אומר לעצמי, אין, הלך עליהם, כאילו. הלך עליהם וחברה שלי, כאילו, גם נזכר, כאילו, גם כזה אמרה לי שלום לפני שהלכתי למסיבה, וכזה, זה לא היה שלום הכי חמוד בעולם, אבל כי התבשה שהיא לא באה, אני כזה, אני חייב לחזור, כאילו, למשפחה שלי, חייב לחזור. וכל הזמן שאני במגונית ושוכב, אני כאילו מרגיש, לא מרגיש שאני עומד למות. הכל היה כאילו בקור רוח מטורף, כאילו, לא היה לי דופק, לא הייתי בסטרס, ואני לא מרגיש שאני עומד למות, לא מרגיש, אין רגש בגוף, כאילו, הכל פשוט קורה, כאילו, וגם כשאני שוכב שם ואני מריץ את הסיטואציות שמה יכול לקרות לי בראש, כאילו, יכולים להרוג אותי וזה, והכל כזה, אתה לא מתרגש, אומר פשוט, יכולים לראות בי, יכולים זה, יכולים זה, והכל כזה, כאילו, הכל טוב, אבל בדיעבד זה ממש לא הכל טוב. מזל שלא הייתי בלחץ, כן, אבל זה פשוט, זה הזוי, זה לא נתפס לי שזה ככה היה. כאילו, אני גם תוך כדי, אני מסתכל על עצמי ואומר, כאילו, אני נמצאתי עכשיו בפיגוע רצחני של החיים, כאילו, ומה אני עושה פה? איך הגעתי לסיטואציה הזאת? איך הגעתי למצב הזה? בחיים שלי לא חשבתי שאני אגיע למצב הזה. איך לתאר את הירי הראשון במגונית? אני יכול לתאר, כאילו, פשוט, עוד פעם, כולם אחד על השני, ואתה פשוט שומע בום, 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 בתוך המגונית לא מפסיק, יריות לא מפסיק של רובה, בום, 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 ואז אתה מרגיש פתאום שדברים נופלים עליך מהרצפה, מהתקרה, ואני גם באיזשהו רגע אמרתי לעצמי, למרות שזה לא קורה בחיים, אבל אולי כל המגונית תוכל לקרוס על עצמה, כי הרגשתי כאילו מלא דברים כאילו קורסים עלינו כזה, ופשוט בום, בום, לא מפסיק, ותוך כדי שאני שם אני אומר, טוב, עוד רגע צהל נכנס, כאילו זה מה שהחזיק אותי שם, עוד רגע צהל נכנס ומוציא אותנו משם, ורק את המחבל מוציא. ואז כזה 10 שניות הפסקה, ואז עוד פעם הוא חוזר, בום, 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 בום. ואז יש רימון, ומי שמקדימה פתאום רואה את הרימון, צועק רימון. פתאום רימון, אתה מתכווץ, כאילו, ופתאום בום, של החיים, רימון. ותוך כדי הרימון עוד פעם, בום, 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 היה שם כאילו אינסוף יריות, כאילו. ומסתבר שגם פגעו באנשים, כי כל המכנס שלי אדם, כאילו, אני לא שמעתי, חוץ משמישהי אחת אמרה, היה הרגל, הרגל הרגל, לא שמעתי צרחות ו... כאילו של אנשים שצורכים מכאב, כאילו של יריות. היה לי גם חלק כשהייתי למעלה על כל האנשים, כשיצאתי כדי לנשום את הפיח, אז שם כאילו כל האנשים התחילו להגיד לי, תסגור את הדלת, תסגור את הדלת, אתה חייב לסגור את הדלת, כאילו דחפו אותי כאילו כזה, תסגור את הדלת, ואני כאילו לא יודע מה לעשות, ווואלה, באמת, כאילו רגע שקט, צצתי קצת, באמת צצתי קצת מהמיגונית, רואה אור טיפה, רואה מדורה בכניסה, רואה שאין דלת, חוזר אחורה, אמר לכולם, כאילו, אין דלת, אין מה לסגור, כאילו, זה לא... אין מה לסגור פה. וזהו, זה מה שאני זוכר, זה התמונות שהיו לי, כאילו, מהמגונית, ובעיקר, כאילו, גם כשהייתי למעלה, הכל היה שחור, כאילו, היה שם פיח, לא ראו כלום. כלום לא ראו. גם בכללי, המגונית, כאילו, היה פתח חושל בכניסה, ולא היה שם יותר מדי אור. אז לא ראו כל כך כלום. וגם היה שם מישהי שצעקה כזה, אני מתאבדת, כאילו, יצא החוצה, כאילו, גם מהמדורה. שכאילו, כל הקטע של המדורה שם, שהייתי שם, זה היה לדעתי איזו 2-3 דקות, שבזמון הזה יצאו איזה 3-4 אנשים. היא יצאה ואתה זוכר שהיו יריות או משהו? כן. כל מי שיצא ירו בו, חוץ מהבחור שיצא ולא שמע, לא יודע אם זה הבחור גם. מי שיצא ולא ירו בו, שאני יצאתי אחריו. אבל כל מי שיצא ירו בו, כאילו, ממש אתה יוצא ושומע יריות, כאילו, ואז אתה, כאילו, מבין שהרגו עכשיו בן אדם גם. זה כאילו, זה השניות הראשונות שאתה... זה כאילו הפעמים הראשונות שאני מבין שהורגים אנשים. כי כשהייתי במגונית, לא ראיתי אנשים, כאילו זה היה גם, זה היה 10 דקות כזה, רבע שעה, אבל אתה לא מבין שאנשים מתים לך במגונית. כאילו, אתה לא יודע לאיפה הכדורים נכנסים, אתה לא יודע במי הרימון פגע, כאילו, אתה לא רואה כלום. אבל כשהוא יוצא ואז אתה שומע יריות, אז פתאום אתה מבין שעכשיו הורגים באמת אנשים, כאילו. באים להרוג אנשים. לא שהם, גם כשהם ירו, הם לא סתם באו לראות, כן, אבל שם כאילו נופל לסימון שאנשים מת, שמישהו מת עכשיו, כאילו, כרגע מישהו מת. שזה היה כאילו, זה מביל כזה יותר, להבין שמישהו מת כרגע, עכשיו. את האמת שאני מרגיש ש...
אני עוד לא, הגוף שלי לא מוכן בכלל להקל את זה כדי להשתנות. כאילו אני מרגיש שאני נמצא בתקופה כזאת שגם אני לא מצליח להבין שהחברים מתים. כאילו, בסדר, יש שיבות, יש הלוויות, אבל כאילו הכל כזה בגדר של אין עוד מציאות אמיתית כרגע. אני לא מרגיש שהנפש שלי, חוץ מזה שמאוד כואב לי ואני בוכה ואני הרבה יותר רגיש לסיטואציות ולשמוע דברים. כרגע אני לא מרגיש שזה שינה בי משהו מהותי. אני רק חושב על זה, כאילו, מה יהיה בהמשך ואיך אני ממשיך. ואני באמת מנסה לחפש, כאילו, מה הולך להשתנות אצלי בראש, כי זה חוויה הזויה לגמרי, כאילו. אבל בימים האלה, כאילו, אני הרבה יותר גם מתעסק בלראות אנשים, ספר את הסיפור, לא בעצמי בכלל, כאילו, וכאילו, השינוי של עצמי. אני רק מתעסק בלספר את הסיפור, להוציא את הטראומה, לראות אנשים, לחייך איפה שאני יכול, לכבד את המתים שהיו איתי, שהיו חברים שלי, מאוד טובים. זה כמובן הלכת להלוויה, הלכת לשיבה, והלכת לטיפולים של פסיכולוגית, וכאילו עם עצמי אני לא מרגיש שיש לי זמן אפילו להתעסק במה אני עושה עם החיים שלי הלאה, אז אני כאילו מבחינתי לא מרגיש שינוי כרגע, באמת. מרגיש שזה יעבור כאילו רק אחרי המלחמה אולי, אם יהיה משהו שישנה משהו. כאילו חלל זמן שאין לו הגדרה. לא יודע איך לקרוא לזה אפילו. כי זה לא מציאות ולא כלום. לפני 4 ימים קיבלתי טלפון, כל השבוע, שבוע וחצי האחרונים, אני כאילו אומר חברה שלי, כאילו תשמעי, הפלאפון שלי היה שם, אולי כאילו בוא נתקשר אליו, אולי מישהו חיבר אותו למטה, אני כאילו, והוא קיים כאילו. אז היא אומרת לי, לא, אין סיכוי, מה יש לך? אבל מתקשרים, מגיע למשיבון כל פעם. ואז לפני זה 4 ימים, ביום שבת בערב, אז לחבר שהיה במסיבה איתנו, אבל כאילו הוא ברח, יש לו סיפור אחר לגמרי, אז היה לו מולדת ונסענו אליו, כאילו אמרנו נעשה קצת שמח כאילו בכל הנורא הזה, נסענו אליו, ישבנו אצלו. ואז באמת באיזה 11:30 בלילה, 12, חברה שלי בטלפון שלה פתאום מקבלת שיחה מהטלפון שלי. עכשיו, אני כאילו בלי טלפון, כבר שבוע, אני מסתובב עם טלפון, כאילו רק עם וואטסאפ, אין לי סים, כאילו אני כלום. מקבלת שיחה כאילו מהטלפון שלי, וישר כאילו נכנס ללחץ, אמרתי ליאור, מה זה, כאילו קח את זה. אני ישר כאילו, תביא, מה זה יכול להיות כבר? לוקח את הפלאפון, עונה, ואז פתאום מתחיל לדבר עם מישהו, והוא לא מבין באמת מי זה, והוא עושה לי, כן, מי זה? אני עושה לו, אני ליאור, זה הטלפון שלי. אני חשבתי כאילו, לא, מישהו כזה אוסף טלפונים כזה, וכזה מלא טלפונים באיזה אזור, והתחיל להתקשר לטלפונים. אני ליאור, זה הטלפון שלי, עושה לי, מה זאת אומרת? עושה לו, זה אני, זה הטלפון שלי, זה טלפון שהיה במיגונית, לא? ואז הוא עושה לי, כן, מה זאת אומרת, אבל היה במיגונית, איך זה הטלפון שלך, כאילו, אתה היית במיגונית? עושה לו, כן, הייתי במיגונית, כן, היה לי, כאילו, סיפור הזוי שם, והצלחתי לצאת. ואז הוא התחיל להגיד לי, עושה לי, תשמע, אני בשוק, כאילו, אני לא אומר שאני מדבר איתך בטלפון, אני כאילו, כולי רועד, כאילו, המיגונית הזאת זה אחת המיגוניות הכי נוראיות שראיתי, ואני כאילו הפעיל של זקה, אני והצוות שלי כאילו פינינו את כל הגופות מהמיגונית, ומה שקרה זה שתוך כדי שפינו את הגופות, אז הם ראו כאילו מלא טלפונים על הרצפה, והטלפון שלי זה הטלפון היחידי שהיה נראה לו במצב סבבה לטפל אותו, אמר לי, היה שם חלק פלאפונים שרופים, חלק פלאפונים שבורים כאילו, או חלק פלאפונים שתכניסו אותם פשוט עם הגופות ישר. פשוט הפלאפון ששכב שם באיזה שלולית של דם, אמר טוב, אני אקח אותו, אני אנקה אותו עם הגבונים, ואני אתקשר למשפחה, שזה היה ב-11 בלילה, אני אתקשר למשפחה ב-11 בלילה, כן? אני אתקשר למשפחה, וכאילו בטח ירצו זיכרונות וזה, מהאנשים שלהם. עושה לו, ואני פשוט הייתי באלם כאילו, שהוא אומר לי שזה הפלאפון שלי, והוא הוציא אותו משם, וכאילו הוא התקשר אליי, אחרי שהוא ניקע את המגבונים, הוא התקשר אליי, כאילו, זה הקטע. אמר לי, שמה, יש לי חצי אחוז בסוללה, תקשר לפלאפון אחר, כאילו. ואז קיצור התחיל לספר לי, אמר לי, תשמע, אני חייב שתספר לי את הסיפור, כאילו שלך, איך הצעת משם, כאילו. ואז באמת התחלתי לספר לו את הסיפור בטלפון, ואני כולי גם רועד, כאילו, ובאלם מכל הסיטואציה המוזרה הזאת. וישר גם מברך אותי כזה, עושה לי, תשמע, אני חייבים לפגוש אותך, השם נגע בך, אתה לא סתם פה, אתה משהו מיוחד, ואני כזה, לא יודע מה לענות לו בכלל, והוא ישר גם סיפר לי גם את הסיפור של מה שקרה להם. הוא אומר לי, תשמע, המיגונית הזאת, כאילו, היינו שם כל החבר'ה, ראינו אותה, כאילו, לקחנו לפנות אותה איזה כמה שעות, ואנחנו איזה 4-5 שעות, כאילו, לא הצלחנו, לא עשינו מהראש, כאילו, לא הפסקנו לבכות ולהקיא, כאילו, ממה שראינו בתוך המיגונית הזאת.
והוא סיפר לי גם מה קרה, כאילו, במיגונית, כאילו, איך הם הגיעו לשם. הם כמובן היו שם ופינו כאילו מלא גופות, ואז הם ישבו אכלו צהריים באזור 4, אמרו לי, קיבלנו כאילו שיחה שיש מיגונית פה עם 3 גופות בכניסה. אמרו, טוב, נלך למיגונית. אז הם הולכים למיגונית, באמת מגיעים למיגונית, רואים 3 גופות שרופות בכניסה, ואז הם נכנסים למיגונית ופתאום רואים פשוט ערימה של אנשים בפנים, כאילו, כמו שתיארתי בהתחלה, אחד על השני, נעשה לו כאילו, כן, כן, הייתה ערימה של אנשים כאילו אחד על השני, כאילו, כמו כזה עכברים כאילו, כזה, עושה לי בדיוק ככה, בדיוק ככה, ערימה של אנשים, ואתה רואה זרועות ורגליים, ואתה רואה רגל קרוטה, יד קרוטה, ואז הוא אמר לי גם שהם ראו ראש קרות כאילו בפנים, ואז כזה התחלתי כאילו לשאול אותו שאלות, אם הוא יודע דברים, כאילו משהו שקרה במיגונית, עושה לי, תשמע, לא יודע כלום, כאילו, וזה היה פשוט מראות ממש קשים. אז כזה גם אני מתחיל להריץ עצמי בראש, כאילו, מה הם עשו להם בפנים, כאילו, אם ראו ראש קרות בפנים, אני אין לי מושג מה הם עשו לאנשים בפנים. והוא אמר לי שזה היה פשוט מחזה מזעזע, ושם בסך הכל גם הוציאו מהמיגונית עצמה 21 גופות בתוך שקית, ושבחוץ הוא לא ראה כלום, הוא לא ראה גופות, ואני כאילו ראיתי מלא גופות בחוץ, אז כאילו גם שאלתי אותו, אני יודע מישהו פינה אותם, מה קרה וזה, אז אמר לי שהוא לא יודע, והוא רק ראה גופה אחת של בחורה בחוץ, רחוק גם, ושזה לא הבחורה שחברה שלי, כי הייתה די קרוב. אז לא יודע כאילו מי פינה מה, וכמה גופות יצאו בכלל, אבל זה גם כזה חיזק את הסיפור שלי, שכמה אנשים היו שם, כאילו שהבנתי באמת כמה אנשים היו שם, והייתה מיגונית מאוד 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 קטנה, הוא גם שלח לי כאילו אחר כך תמונה, הוא שאל אותי אם אני רוצה, הוא שלח לי תמונה של המיגונית מבחוץ, והמיגונית מבפנים כמובן אחרי הפינוי, ופתאום גם אני רואה את התמונה, קולט, כאילו, שזה הדבר הכי קטן על אדמות, כאילו, לא יודע איך נכנסו שם כל כך הרבה אנשים, כאילו, זה היה פשוט... לדעתי זה היה 1.5 מטר על 2 מטר כזה, כאילו. אפשר לראות גם התמונה קצת. וזהו, כרגע הטלפון אצלם, והוא אמר לי שהם בבסיס בענתות, שהוא גם, הם עשו אתמול נגיד ערב גיבוש, הם רצו שאני אגיע, אמרתי להם שאני לא מסוגל להגיע רגשית. עוד לא אספתי את הטלפון, הם פשוט לא יכולים, מאוד בכוננות. והם רצו ממש שאני אגיע וירים להם את המורל, כאילו, אמרו שזה שאני מדבר איתם, כאילו, ממש מחזק אותם, הם אמרו שם חוויה ממש לא פשוטה, אנשי זקה. וזה היה פשוט כאילו קטע הזוי, ואני גם שולח לו אחר כך כדי לוודא, תגיד, הפלאפון שלי זה הפלאפון היחידי שהוצאת מהמיגונית? הוא עושה לי, כן, הפלאפון היחידי שהוצאתי, כאילו. ואז פשוט הכל פשוט זה שוק טוטלי, כאילו, איך זה קרה, כאילו. ואני גם לא יודע מי יצא שם עוד בחיים, אני לא יודע אם מי שיצא שם בחיים. אין לי מושג, אני מאמין שגם הוא לא יודע. אבל אתה יודע, אתה שומע סיפורים במיגונית שפה חולצו אנשים, פה חולצו אנשים, ואתה לא יודע באמת איזה מיגונית זה איזה, כי יש כזה 10 מיגוניות בכללי, שהוא באזור. מיגוניות של תחנות אוטובוס כמובן. אבל זהו, אני לא יודע אם ניצלו משם עוד אנשים כל כך, אני ממש כאילו רוצה לעשות באמת איזה פוסט בפייסבוק לנסות למצוא יש עוד ניצולים מהמיגונית הזאת, כי יש לי תמונה עכשיו. וזה גם סיפור הזה עם המיגונית.